שלום. שלום. איך קוראים לך? שבתאי. יפה מאוד. יפה, מאיפה אתה? אני מקיבוץ אשכים בדרום. אוקיי. ואיך קוראים לך? אני חגי. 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 אוקיי, ומאיפה אתה? אני מהבית. איפה אתה גר? בבית. בבית. שם אתה גר. יפה, ואיך קוראים לך? אני טוויטו. ואיפה אתה? אני גר ליד שוויון. איפה בדיוק? יהוד. אוקיי. אני יודע שכל אחד מכם יש גם חיית מחמד. בן כמה אתה, שבתאי? 5. ואתה, חגי? 5:20. ואתה? 37. אני גדלתי עליך, על הכספת, על מי רוצה להיות מיליונר. זה לא שלי, זה לא קשור אליי. זה לא חשוב, זה לא אני עשיתי את זה. לכל אחד יש חיית מחמד בבית, שמעתי. מחמד, כן. ואתם מאוד אוהבים את הבעלי חיים שלכם. איזה בעל חיים יש לך בבית? חגי? חגי. זה עם חף. חגי, תגיד חגי. איזה בעל חיים יש לך בבית? יש לי חתולה. ואיך אתה קורא לה? חתולה, בואי. שמעתי, זה חמוד נורא. ואיזה בעל חיים יש לך בבית? עז ים. מה זה עז ים? כמו כלב ים, רק עז. אין דבר כזה. יש. אין דבר, אין עז ים. יש. יצא חדש לחגים. תגיד לי, ואיזה בעל חיים יש לך בבית? אני יש לי כזה גורילה עם הרבה שערות. כן, גורילה? ואיך אתה קורא לה? אמא! טוב, אני רוצה לדבר קצת על תחביבים, בסדר? איזה תחביבים יש לך, חגי? חגי, נכון? Look my eyes, חגי, איזה תחביבים יש לך? אני אוהב לגדל את חתולה. לא, יש לי גם חילזון. ואיך אתה קורא לו? חתולה! איזה תחביב יש לך, יקירי? אני אוהב לעשן סיגריות. איפה, יצאת בגן חובה? אני 15 שנה בגן חובה. איזה תחביבים יש לך, טוויטו? אני אוהב לעשות בובות, תראה את יופי. אבל זה קנוי. לא, זה לא קנוי. זה קנוי. זה לא קנוי. אז מה זה? זה גנוב. רוצה? לא, תודה. אתה ב10 שקל. לא, אין לי, אוקיי, זה מאוד נחמד. אני הבנתי שכולכם נפגשתם איתי פה כי אתם רואים אותי בערוץ ילדים ואתם מאוד אוהבים אותי. לא. אתם לא אוהבים אותי בערוץ ילדים? לא. אז למה אתם לא בערוץ ילדים? בגלל המנחות הקוציות. עדי עזרוני. יעל בן זוהר. טל מוסרי. הייתי בודד, לא. עודד משפשף. מנשה. התבלבלתי. אתה יודע מה אני רוצה להיות שאני אהיה גדול? מה? אני רוצה להיות מנכ"ל ערוץ הילדים. למה דווקא מנכ"ל ערוץ ילדים? אני אוכל לפטר אותך כבר, כמה אפשר? נראה 40 שנה עוד אימה. טוב, תשמעו לכם, אני יודע שזה שבתאי יש יום הולדת היום. נכון. לכן אנחנו הכנו לו הפתעה. נכון. נכניס את ההפתעה. היום הולדת.